זהו שמחה צבי כהן, מורה ותיק להיסטוריה כללית. שמו הראשון ניתן לו בגלל שהוא שרד יפה את שלושת חודשי האינקובטור שבו שהה אחרי שנולד מוקדם מדי. לנו נותרה הרגשה שמקרה הישרדות הראשון שלו הותיר בו חותם לכל חייו שעוד מעט עומדים להסתיים. הוא היה מיואש מעט, עצוב ועסוק בעיקר בעצמו. מבחינה תיאולוגית אפשר לומר ששמחה צבי כהן עבד את עצמו. הלו, היה תפוס אצלך הרבה זמן. כן, אני יודע מה שעה. היום רביעי, מה יש לך? תשמעי, לפני שעתיים בערך. תקשיבי, זה מאוד מעניין. מול המקום שישבתי בו, מול הקפה שישבתי בו, תגידי, מה יש לך? למה את כל כך קצרת רוח? תקשיבי. אז כשישבתי שם אישה אחת, מטופחת, אלגנטית, כמו שאת אומרת, לבושה בחליפה כחולה, מאופרת, חצתה את הכביש במעבר חצייה. כן? זה ממש התרחש מול העיניים שלי. הלו? סליחה, חשבתי שנותקנו. את עצבנית? טוב, תקשיבי. אז כמו שהיא חצתה במעבר חצייה, פתאום היא נפלה. נפלה. נפילה לא קלה, כן? כן. התיק שלה נזרק לקדימה, נפתח, וכל מה שהיה בתוכו התפזר על הכביש. השפתון שלה, הארנק, המראה, העת, הכל. הגוף שלה נחבט באספלט. הלו. כן, סליחה. את שומעת? קפצתי מהכיסא שלי, התקרבתי אליה. אני הייתה אדישה לחלוטין. את איתי? רגע. אז אני חציתי את הכביש, הרמתי את היד שלי כדי לעצור מונית. מונית חלפה לידי והמשיכה בנסיעה בלי לעצור. היד המורמת שלי נשארה תלויה באוויר. קיפלתי לאט את המרפק ו... קרבתי את היד לראש, ככה, כבדרך אגב, עברתי את האצבעות שלי בשיער. ואז הבנתי פתאום, מבינה? כלום! הבנתי שגם אני וגם האישה שנפלה, שנינו סבלנו מאותה תסמונת ארורה של איבוד שליטה. האישה האלגנטית שנפלה, ואני שרק הרמתי את היד כדי לעצור מונית. שנינו העדפנו להסתיר ולהכחיש את המבוכה, העדפנו את המראה השולט על פני החוויה של ההשפלה. מבינה? אני כבר קרוב לבית. אצלנו בני האנוש להביע כאב או להודות בכישלון או בכל חולשה אחרת נחשב לנחות, למשפיל. הנה, אני מגיע. וכל זה הכירתי, משל הוא ליחסנו. אבל מה הנמשל? זה אינני יודע. עדיין. הנמשל זה הבולשיט שלך. ובגלל ההתפלספויות שלך אתה שוכח את ההולדת שלי. אבל יקירתי. שום יקירתי. שמחה צבי כהן הניח את תיקו, יצא לאיתו למטבח והתקדם לעבר מגירת הלחם רק כדי לגלות שנגמר הבגט. אוי, בנות, תודה, איזה הפתעה. מזל טוב.